אם פיצלתם דירה בתל אביב, ייתכן מאוד שיש לכם סיבה לחשוש. כי המשנה לראש העיר, ארנון גלעדי, פתח בלשינון עצמאי. מי שיצלצל למשרד שלו יוכל לדווח על מי שהפך דירת מגורים לכמה דירות קטנטנות ורווחיות. שלום גדי, מה נשמע? מצוין, כמה דירות להערכתך מפוצלות שלא כחוק במרחב התל אביבי? אני משער, ואני לא טועה בגדול, שזה אלפי יחידות דיור. התשתיות העירוניות בנויות ל-X יחידות דיור ול-X נפשות. וכאשר הנושא הזה עולה בצורה משמעותית, כמובן שמערכות הביוב, חשמל, מים וכל מה שמשתמע מזה, וכן מערכת שירותי החינוך והחברה, שאינם יכולים לסגת עושות זו אחר זו. למה בעצם צריך מלחמה מהאישית שלך נגד מפצלי הדירות? תופעת פיצולי הדירות במדינת ישראל, אבל בפרט בעיר תל אביב-יפו, הפכה להיות נגע רע בדרום תל אביב, אבל גם בתל אביב בכללותה. אין זה הגיוני שאדם שלמעשה קנה דירה בבניין של 4 יחידות דיור, הוא קם בבוקר למחרת והוא רואה למעשה, במקום 4 יחידות דיור, הוא רואה 16 יחידות דיור. אם באזור בן יהודה או באזורים אחרים, דירה שהייתה, שכר הדירה הייתה לזוגות, לצעירים, בין 5,000 ל-6,000 שקל, דירה של 3 חדרים, שבה גרו מספר שותפים, בעל הבית עשה דין לעצמו, פיצל את הדירה ל3-4 יחידות דיור, שכל יחידה עצמה הוא מקבל קרוב ל3,000 עד 4,000 שקל ליחידת דיור, וככה למעשה הם גרמו להעלאת מחירי הדיור בעיר תל אביב-יפו בצורה משמעותית. ואנשים שהתקשרו למשרד שלך עלולים להיחשף בעתיד? הם לא צריכים לבוא לעיר, הם יכולים גם בצורה אנונימית להעביר את מספר הכתובת, את הדירה כמה זמן אתה כבר מפעיל את מה שנקרא הבלשינון הזה? הבלשינון, או המספר טלפון שאימתי זה מיום ראשון, ואכן היה מיום ראשון, מאתמול, עשרות פניות של תושבים, העבירו לנו את הפרטים, ואנחנו נעביר אותם לאגף רישוי עסקים, לאגף פיקוח על הבנייה. תודה רבה. בבקשה, ואני מקווה שאכן דרום תל אביב ומרכז תל אביב יהיו מחירי דיור סבירים.